שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-25 ביולי 2016. יש לנו בוקר עם ירח בטלה, שלום ג'ורג'יה. מעניינים, כן, בבקשה. בוקר עם ירח בטלה במשולש לשבתאי. זמן מצוין להתחלות חדשות, זמן מצוין להתחיל פרויקטים בעבודה, זמן מצוין לקחת דברים קדימה בעבודה. כל מה שקשור לעבודה וקריירה מבורך בזמן הזה. זמן שאנחנו יכולים לקחת יותר אחריות על הכתפיים. זמן שאנחנו יכולים יותר להיות מעוגנים, מסופקים ויציבים, ובאמת לסחוב דברים קדימה, שזה טוב. יש לנו את הכוח, יש לנו את המיקוד ואת האחריות בבוקר של יום שני. לאחר מכן, בצהריים ואילך, זמן הרבה פחות יציב, הרבה יותר דרמטי, מרובע לפלוטו בשמיים, מאוד מאוד להיזהר מיציאה מפרופורציה, מאוד לשים לב, לקחת דברים בקונטקסט נכון, לא לעשות אותם גדולים יותר ממה שהם, ולא לשבור את הכלים. הערב הרבה יותר נעים, משולש לוונוס, ערב מצוין להנאות של אוכל, שתייה, אנשים שאנחנו אוהבים, שיחות, כל דבר כיפי שאנחנו אוהבים לעשות מבורך בערב הזה, הוא זמן טוב להתקשרות מחודשת עם מערכות היחסים שאולי קצת התרחקנו מהם בזמן האחרון. הדבר היחידי, יש גם 150 ליופיטר, לא להיות עסוקים ביותר מיני דברים, לא לשטוח את האנרגיות הדק, להיות בפוקוס על מה כרגע נכון לנו בחיים ומה כרגע אנחנו צריכים, וללכת על זה ועל זה בלבד, ולדעת להגיד לא לאנשים אחרים ולנושאים אחרים שלא באמת חשובים לנו הערב. אז זה הכל. תודה רבה שהקשבתם, שיהיה לנו שבוע מצוין. 3 באוגוסט, התחלת קורס המתחילים באסטרולוגיה התפתחותית איתי בפורמט וובינרי. כל מי שמעוניין או מעוניינת להצטרף, נתרו לנו עוד 3 מקומות פנויים בקבוצה האינטימית שלנו. אשמח לשמוע מכם, כאן בועז פיילר, להתראות.